אני פה בפארק הרקפות, כאן מעל המתקן הזה, שם יש לי לפגישות, מיועד לנוער, עם הרחבה, לפעמים אנשים ידליקו במדורות שזה אסור. השליחו לפתח את פארק הכלניות, אבל לפי מה ששוחחתי עם הקבלן, לא יחרטו עצים. זה מאוד משמח, שמחה מאוד שעיריית נשר הקשיבה להורים שלנו, אבל לא התעסקו עם זה כאן, ולא מנוצל, וגם המתקן שם, לא משקמים אותו, למה לא? אבל כאן, הנה, עצים כאן היו אמורים חלק להיקרט. הם בנו כאן גשר, בנו קיר, משהו גם הולך ככה לכאן, מעניין, שהייתי כאן לפני כמה ימים זה לא היה, דיברתי עם העובדים שישבו כאן ואכלו, הגעתי מלמטה, הם הולכים לעשות גם גשר מעל הוודיון שם, וכאן עשו איזה מתקן הרפתקאות יער. שזה לא בעיה, אם הם לא קורטים עצים. זה היה מתוכנן בתוכנית המקורית, אולי יותר גדול, אני לא יודעת. הדרך הזאת קיימת כבר מזמן. המשיכו לעשות דרך עד בית הספר בית יהושע, שאמורה הייתה להיות דרך נגישות. אבל היא ברוחב בין 3.5 ל-6 מטר, אני מדדתי. דרך נגישות מספיקה 1.5 מטר. יש גם בעיה של שיפועים פה. אבל גם בפארק נשר, הקשרים התלויים שעשו שם דרך ופתחו את זה בגאווה רבה גדולה. דרך נגישה, גם שם יש בעיית שיפועים. אבל אפשר ללכת שם עם עגלה ועם כיסא גלגלים. אז אפשר לעשות את אותו פתרון פה, רק צריך לרצות. אז הנה, תראו איזה עצי אורן כפריסי יפהפים. רצו לכרות פה עצי חרוב, שזה ערך טבע מוגן. עצי אורן. אתם רואים יש כאן מלא עצי חרוב. יש כאן אקליפטוסים. תראו כאן איזה... אז נקווה... שיכה לרדת למטה. הנה, שם זה רחוב הכלניות. שם הגעתי. עוד לאסוף את השקית שלי. את כל מה שיש שם אספתי. בקבוקים. זה הכל. חלק אספתי כאן. אני הגעתי משם. אפילו מנקים פה. הדרך ממשיכה מפה. ממשיכה מפה. הייתה כאן גישה מאוד נוחה כאן. אולי הם חפרו אותה ואי אפשר לגשת. כאן היה יצירה יפהפייה של... מתקן משחקים של פסל מעין הוד, כרגע לא זוכרת את שמו. אז למה אתם לא משקמים גם את זה? מה הבעיה? תשימו שם מתקן משחקים. יש כאן מעבר. אין ממש קרוב מתחת לעצים. כל זה מחפרו, אפשר היה לעבור, אבל זה אפשר להבין. טוב. ניגש למטה לראות את הקיר הנוסף.